השמש שוקעת בים. כתבה ריקי זקן. פתחתי חלון, הזזתי וילון. השמש אליי קרצה, ביקשה שאצא החוצה. יצאתי בריצה, לקחתי מריצה. אל חוף הים הגעתי, שמשייה גדולה פתחתי, צדפים מצאתי. פגשתי חברים, בגד ים לובשים, כובע על ראש חובשים. התפעלנו מהצדפים וקפצנו לגלים, שחינו בים הכחול, חיכינו לגל גדול. ואז שקעה השמש ממש בתוך הים. רצנו במהרה לבדוק מה קרה, לאן נעלמת השמש? זו השאלה. נספר לכל הילדים בדורות הבאים איך נעלמה השמש בים כשהיינו קטנים. ושבנו הביתה מרוצים.